פרק ל"ט. הידעת את לדת יעלה סלע, חולל איילות תשמור, תספור ירחים תמלנה, וידעת את לדתנה, תכרענה ילדיהן תפלחנה, חבליהם תשלחנה, יחלמו בניהם ירבו בבר, יצאו ולא שבו למו. מי שילח פרא חופשי, ומוסרות ערוד מי פיתח? אשר שמתי ערבה ביתו, ומשכנותיו מלאכה. ישחק להמון קריה, תשועות נוגס לא ישמע. יתור הרים מרעהו, ואחר כל ירוק ידרוש. היו ורם עובדיך, אם ילין על אבוסיך. התקשור רם בתלם אבותו, אם יסדד עמקים אחריך. התפתח בו כי רב כוחו, ותעזוב אליו יגיעך. התאמין בו כי ישיב זרעך, וגורנך יאסוף. כנף רננים נעלסה, אם אברה חסידה ונוצה. כי תעזוב לארץ בצעה, ועל עפר תחמם. ותשכח כי רגל תזוריה, וחיית השדה תדושיה. הקשיח בניה ללולה, לריק יגיעה בלי פחד. כי הישה אלוה חכמה, ולא חלק לה בבינה. כעת במרום תמרי, תשחק לסוס ולרוכבו. התיתן לסוס גבורה, התלביש צווארו רעמה. התרעישנו כארבה, הוד נחרו אימה. יחפרו ועמק ויסיס בכוח, יצא לקראת נשק. ישחק לפחת ולא יחת, ולא ישוב מפני חרב. עליו תרנה אשפה, להב חנית וחידון. ברעש ורוגז יגמא ארץ, ולא יאמין כי קול שופר. בדי שופר יאמר האח, ומרחוק יריח מלחמה, רעם שרים ותרועה. המבינתך יעבר נץ, יפרוס כנפיו לתימן. אם על פיך יגביה נשר, וכי ירים כינו. סלע ישכון ויתלונן, על שן סלע ומצודה, משם חפר אוכל, למרחוק עיניו יביטו, ואפרוחיו יעלעו דם, ובאשר חללים שם הוא.